ברור. אוקיי, אז קצת אני רוצה שכמה מילים נדבר, כן? אחרי שאמרנו как дела как вы себя чувствуете, скажите, пожалуйста, вы говорите по-английски? Да. полным ответом, תשובה מלאה. Да, Я говорю по-английски. יפה. תמר, а вы говорите по-английски? Да, я говорю английский. по-английски. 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 אז עכשיו תמר תשאלי את חן אם הוא מדבר עברית. בואי תשאלי. רגע, אני מקליטה, כן. חן. הוא תי. אפשר תי, כן, תי. זה ברבים תי, נכון? אז זה לא משנה, תי, או תי או וי. לא משנה, כן. רגע, אני ארמז. אני בינתיים מסתרק. חן. בוא, אני רואה את עצמי סוף סוף. כן. בואי נגיד תי, תי. אבל מה, איך הטיה של גברית בתי? גבריוש. גבריש, נכון? גבריש. גבריש. פה, לא, זה נע, עבריתיה. עבריתיה. כל הכבוד, מצטיינת. עכשיו, כן, תשאל את תמר, אם היא מדברת, מה שתבחר, מה שאתה רוצה לשאול. תמר, ты говоришь по-русски? Нет. Я не говорю по-русски. מצטיינת, אבל זה לא נכון. Я чуть-чуть говорю по-русски, немножко говорю по-русски. עכשיו בואו נעשה, בגלל שבכל זאת פה 50% רופאים, מתוך 100%, כן, מדבר במנומס, כאילו את מדברת עם פציינט, כאילו חן הוא פציינט, ואת צריכה להבין באיזה שפה הוא מדבר. אז תשאלי אותו, על עברית עוד פעם, בואי ננסה על עברית. חן. וי. גברית. כן. נא. מה? מה עברית. בחרנו עברית. חן וגבריתיה. גבריתה. נו, אבל הלאה. בעברית. נא. זה כמו שאמרת קודם, אותו דבר. כן, עכשיו אני לא זוכרת. נא עברי. עברית. כן. נא. אז עוד פעם מהתחלה. חן. אוקיי, חן. וי גבריתה נא עבריתיה. זה נכון, חן? נו, קדימה. Да, я говорю на иврите. На иврите. Вы хорошо говорите на иврите? Да, я хорошо говорю на иврите. молодец. אוקיי, טוב, אני לא אתעלל בכם יותר. אבל זה ככה, זה צריך, כן, זה סוג שלי. אבל זה מה שאתם בוי. אז טוב, אז אנחנו היום, בואו עכשיו נלך הלאה ונעשה share sound.
ומה זה פה? יש לי גם Optimize for Video Clip. מה זה, מה הכוונה? זה אם אני רוצה להראות לכם משהו ביוטיוב? כנראה, כן. כן, כי קודם לא ידעתי, לא שמעו אותי. בסדר, אז לא הגענו לזה עכשיו. עכשיו אני רציתי שאנחנו קצת נשקיע בפונטיקה. קצת אני חייבת, אני מודה שהזנחתי את זה קצת. והנה, יש לנו פה בספר הזה, יש לנו צלילים שקצת הם יותר קשים, האחרונים שלמדנו שצריך, אבל אני רציתי משהו אחר. טוב, לא משנה, אז נתחיל מזה. זה צלילים שאתם רואים, בואו נחזור על זה רגע. בואו נחזור על זה. אוקיי, אז יש לנו פה, אתם רואים, בואו תגידו איתי ביחד, או, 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 ואי, זה מה שאמרתי לכם, שאיך הכי קל, שלוקחים מפרון, שמים בין השיניים, כן, האמת שאומרים, מאמצים פה איך להגיד? מיתרי הקול. כן, אז יש הבדל. עכשיו תראו, אני עוד לא החלטתי אם לעשות את זה שהיא קוראת, האמת שהיא קוראת יפה, אז בואו ננסה, אבל אתם חייבים להגיד אחריה, זה בכוונה יש שם הפסקות כאלה ושצריכים להגיד אחריה. רק דקה, וזה נעלם עוד פעם. הנה. אתם שומעים אבל? כן. או. נו, אז להגיד אחריה. או. או. עכשיו מה? אי. נכון. עכשיו הלאה היא הולכת לקרוא. נו, למה זה נעלם לי? בו, בי. לא, אני לא שומעת אותה טוב. אתם שומעים טוב? כן. כן. כן? מו, אוקיי, נו. מי. איפה היא? רגע, עוד רגע אני... קודם כל, בוא נעשה את זה יותר גדול. שהיא לא תברח. לא שומעת. או, אי. אוי, נורא בשקט. לא, אני לא שומעת. אבל זה זה הרמקול אצלך, אם הוא חלש, אז אני שומע באוזניות. אני בכלל הוצאתי את הרמקול. זה רמקול של המצלמה, אני חושבת. טוב, אתם יודעים מה, בואו אני אקרא לכם את זה, אני לא שומעת. אז היה לנו או ואי, כן? בואו תגידו אחריי. או, אי, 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 אי. עכשיו תראו מה ההבדל פה. ההבדל פה ככה. בו, בי. בואו תגידו אחריי. בו, בו, בי, יפה. מו, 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 מי, מי, טו, טו, טי. טי. מרגישים את ההבדל? זה יחסית לא קשה פה, טו וזה. אבל אם אני לוקחת עכשיו אי ואי, זה יהיה קצת יותר קשה, אני מניחה. מי, מי, בי, בי, טי, טי, וי, וי, די,
די, ורי. רי, כן. עכשיו תראו את ההבדל. בי. בואו נגיד. בי, בי. בי, מי. מי, מי. מי, די. די, די. די. תמר, גם את אומרת? לא תמיד. אוקיי, עכשיו, אז שימו לב בתוך המילים, זה העברות, עכשיו שימו לב בתוך המילים. טוב, זה לא מעניין אותי. טוב, הנה פה יש למשל, דומת, דים. אתם יודעים מה, בואו נראה את זה יש לי מצגת, אז זה עם תמונות, אז זה קצת יותר... יש לך את מה ששלחתי לך? כן, הסתכלתי על זה. הוא מסביר איך זה בנוי פה בגרון. אני עם העיפרון. לא הייתי שזה עובד. אז הנה, אתם רואים, זה אי, וזה המילים שמשתמשים בהם באי. דים, שזה עשן, תגידו אחריי. דים, כן, אנחנו היום שיעור 5 בסך הכל. ריבה, בואו תגידו. ריבה, ריבה, כן, וסיר. סיר, סיר זה גבינה צהובה. ברוסית אין גבינה לבנה, אין. יש תברוק ויש סיר. תברוק זה גבינה לבנה, וסיר זה גבינה צהובה. זה רק בארץ יש גבינה לבנה. מה? רק בארץ יש גבינה לבנה. כן, ואם תפגשו רוסי שאומר ז'ולטי סיר, כאילו גבינה צהובה, הוא אומר את זה ברוסית, הוא לא יודע רוסית, אין כזה דבר. בסדר? במיוחד רואים את זה ברשתות. מאז שיש את הרשתות, התגלה כמה אנשים לא יודעים את השפה שהם מדברים בה. אבל אני חושבת שזה לא רק ברוסית. מי שנולד בארץ, או מי שעלה לפה בגיל קטן, אז הרוסית שלהם זה לא רוסית של רוסים אמיתיים. תלוי, יש כל מיני. אוקיי, אבל נכון, אין הרבה שזה. יש כאלה שיש להם אמא ואבא כמו שהיו אצלי. אז, ולא מוותרים, אתה יודע. למה? אני מכירה, אתה יודע, יש לי משפחה שאני מכירה, רגע, מה אני מחפשת? אני מחפשת את איפה שהיינו קודם, דקה. זה ב-PDFים, כן, הנה. יש לי משפחה שאני מכירה באיטליה, שאימא שלהם היא בריטית, אתם צריכים לראות איך הילדים שלה מדברים בריטית, אנגלית בריטית, גם חופשי באיטלקית וגם חופשי באנגלית בריטית, לא ויתרה להם, אני שאלתי אותה, כל הסרטים, הכל, אבל רק דיברו אנגלית בבית, לא ויתרה להם בגרוש, קשוחה. טוב, אז זה האמת שכן, עכשיו רציתי לעבור, זה ברור פחות או יותר, שיהיה לכם מושג שזה, כי לפעמים שומעים את זה, וזה עוזר באיך לכתוב נכון. טוב, לא הייתי צריכה לעבור לפה, עכשיו בואו נעבור פה חזרה, אז פה רציתי קצת להדגיש לכם את הנושא של כל האותיות האלה, כל מה שקוראים להם שיפיישה, כל האותיות שעושים שורקות. כן, אז וכן יש מילים, הנה למשל פה באיזה אות אנחנו מדברים פה? ז'. אז בואי ננסה לקרוא
פה חן תתחיל. אוז'י. אושי, נכון, תמר. ז'וקי. ז'וקי, אושי זה נחשים כאלה מסוג מסוים, כן? ז'וקי זה חיפושיות. מה שאנחנו אומרים ג'וקים, אז זה דומה, הם קרובי משפחה. אז זה חיפושיות, למרות שזה אני רואה קרגול. אוקיי, הלאה, כן. נז'י. נשי, זה סכינים, זה כל המילים האלה אתם רואים הם ברבים כי הם מסתיימים באי, כל מה שאי ואי זה רבים. ואחרון תמר? אז'י. יז'י, מלדץ. יז'י. עכשיו אנחנו מדברים באות, איזה אות זאת? ש. כמו שין שלנו, גם אומרים שהיא באה משין שלנו, שהיא באה מעברית לא יודעת, אבל ביוונית אני לא בטוחה שיש את זה. לא, אין שם. אז אני לא יודעת, אז מעברית היא באה. כן, אומרים שהיא באה משם. אוקיי, אז, אוקיי, חן תתחיל. קשה. קשה. כן, אתה יודע מה זה קשה? זה דייסה. נכון שיש לנו קוסמת בסופרים שקוראים לה קשה, היא גם קשה, אבל כל מה שדייסה זה קשה. אוקיי, הלאה, תמר. שישקה. שישקה, זה אצטרובל. אוקיי, חן. פושקה. פושקה, תותח. ועכשיו איזה עוד זאת? צ'ה. צ'ה. בבקשה, תמר. טוצ'ה. טוצ'ה, ענן, צ'שקה. יפה, כל הכבוד. והנה אנחנו מגיעים שזה עם הזנב הזה, ועכשיו תראו מה ההבדל. יש הבדל, הנה תראו אני קוראת את זה. שינוק, תנסו אחריי, שינוק. שינוק. שינוק זה גור כלב. ראשה. ראשה. ראשה זה כזה, נכון אצלנו אומרים שזה יער, אבל זה משהו יער בלי הרבה עצים, זה ראשה, קטן כזה, זה יער. ברוסית יש הרבה כל מיני מילים שמתארים יער, שיער במצב כזה ויער במצב אחר ויער שיש באמצע דשא, יש הרבה מילים ליער, אוקיי. ועוד אחד, תמר את מצליחה, בואי תגידי. שלקה. שולקה, שולקה זה החריץ, לא הקופסה, החריץ הזה, זה שולקה, משהו קטן. זהו, זה מה שרציתי שנשלים, ועכשיו אני הבטחתי שאנחנו עכשיו צריכים לקרוא את השיר הזה. בואי ננסה, נתחיל מכן, בואי נשמע. לקרוא שורה או את הכל? לא, לקרוא את כל זה, כל מה שעל השקופית. אוקיי. Почему доска она? Потому что буква А. Книга, карта, истина. Ручка, комната, она. כל הכבוד. תמר איך את במצב? כן. נו, קדימה, בואי נשמע אותך. Почему учебник он? Здесь нет А, и здесь нет О. Карандаш и телефон, стол, журнал, троллейбус, он. מצטיינת, כל הכבוד. נו, ועכשיו מי רוצה לקרוא? טוב, חן, כנראה שאתה. Почему письмо оно? О оно, е оно, море, озеро, окно, молоко.
פלטו, אנו. ממש מצטיינים. מה לכם? עוד אף פעם לא היו לי כאלה תלמידים. שתוך שיעור אחד? אף פעם לא. אתם יודעים כמה שיעורים למדנו את השיר הזה בעבר? בקצב הזה אנחנו נגיע לביקור רופא מאוד מהר. טוב, אז עכשיו, רגע, זה קראנו כבר, נכון? הנה, עכשיו, רגע, זה עשינו. עכשיו אנחנו קצת מכניסים נושא רפואי. קצת מילים של רפואה. ראיתי שיפה מאוד הסתדרתם עם המילים שקיבלתם שהיה לכם בשיעורי בית ומיינתם את זה נכון. כל הכבוד. רק שהיום שיעור 5. אתם צריכים לבדוק אותי, אני מתבלבלת המון. טוב. עם השיעור ניסיון זה 6. לא, אני סופרת מההתחלה. אוקיי. אז ככה. אז אנחנו היום נלמד חלקי גוף. שעסתי תלה. חלקי גוף. תלה זה גוף. אני לא יודעת אם כתבתי לכם פה את הכל, אני אחר כך אשפץ עם משהו כסר. אז יש לנו ככה, אנחנו אני חילקתי את זה לכמה חלקים. אז קודם כל יש לנו בגדול, תולבישה אילי תלה, יותר נכון, תלה זה הכל, זה כמו גופה תלה, גופה, גם ברוסית על גופה אומרים גם תלה, אז תלה זה הכל, זה יכול להיות בכמה מובנים, גם במובן של גוף. ויש לנו ככה, יש גלבה, ראש, יש רוקה, שזה ברבים זה רוקי, יש נגה, שברבים זה נוגי, וליצו זה פנים, בסדר? אז עוד פעם, גלבה, תולבישה, אילי תלה זה החלק הזה של הגוף בלי הראש ובלי הידיים, כל זה, רוקה ברבים רוקי, נגה, נוגי. זה כרגע המילים שאנחנו נלמד, ועכשיו חילקתי את זה קודם כל לראש. מה יש לנו בראש? בראש יש לנו גלבה, שאתם, כתבתי פה, אבל אני רוצה שאתם תגידו לי, איך אני עושה את זה ככה שזה לא יראו את זה? אל תסתכלו שם. רגע, נעשה את זה ככה, שאתם לא תראו. למרות שאני סומכת עליך. אוקיי, אז יש לנו ככה, תגידו לי גלבה, זה זכר, ענה, ענה, מלגת. אחר כך יש לנו וולסי, זה עון, ענה, ענו, אילי יכול להיות אני. מה אתם חושבים? און. מה? און? נגמר באי. כל מה שנגמר באי ואי זה רבים. אני חושבת שאין לנו את זה בטבלה עדיין. בסדר. אז לא חייבים לדעת. אז וולסי זה רבים כי זה נגמר באי. אתם רואים? אחר כך יש לנו ברובי. רגע, אבל איך אנחנו יודעים אם זה זכר או נקבה? וולסי זה רבים. עדין וולס. וולס זה עדין זה וולס. זה, זה זכר או נקבה? זכר. זכר, נכון. וולס. עכשיו, ברובי גבות זה, וזה ביחיד זה ברוב, נגמר במחי זנק, זוכרים יש לנו שם
יש לנו שם כלל על מהכזנק. שאי אפשר לדעת. כן. אפשר לדעת, זה כאילו הכלל הבסיסי זה נקבה, כן? זה נקבה. אם אני מתקנת אז זה יוצא מן הכלל. בסדר, אבל יש הרבה שגם זכר, אבל לרוב אם את רואה שזה מהכזנק לפי הכלל זה נקבה, בסדר? אז ברובי זה רבים, ברוז אחד זה גבה אחת. אתם רואים גם בזה, בעברית זה גם נקבה. גלז, עין, גלזה. עכשיו פה זה יוצא מן הכלל, כי יוצא, בדרך כלל אי ואי זה רבים, אבל יש מילים שזה נגמר אחרת, למשל כמו גלזה. אחד, הדין גלז, גלזה, רבים גלזה, בסדר? גלזה. רוט זה פה, רוט, פה. אושי, אוזניים, אחד. אוחה, זכר, נקבה, אילי, אנו. אוחה. אנו. מה? מוזר. לא שמעתי טוב. אוחה, נגמר באו. כן, זה מוזר שיש את ההבדל הזה. זה מוזר שהיחיד זה עם ח והרבים זה עם ש. לא, זה עזוב את זה. כרגע אנחנו פה במילה הזאת. אוחה, יחיד זה זכר, נקבה, אילי ניטרלי. זכר. ניטרלי. ניטרלי, נכון. מה, תמר, את אמרת זכר? זה יפה שהיו לומדים את השיר, אבל גם צריך להשתמש פה. או ויה זה ניטרלי. עכשיו פה זה באמת, ברבים זה הופך, זה הופך לש, אז אושי, ברבים זה אושי. одно ухо вместе два уши, בסדר? אוחה היא אושי. טוב, נוס ברוך השם יש רק אחד, אף, זכר נבוא נקבה, נוס, תמר. און. און, נכון, מלדיאס. ושיה, שיה זה צוואר. זכר נקבה, אילי ניטרלי. און ענה אילי ענו, שיה. נגמר ביה. ענה. ענה, כל הכבוד. טוב, תראו, עכשיו אני רציתי שתעשו בשיעורי בית, מצאתי לכם תשבץ. אני רוצה רק לבדוק איתכם שיש שם את כל המילים שעכשיו למדנו. רק אני צריכה למצוא אותו עכשיו דקה. בואו נראה, אני עשיתי לו לינק. לא עשיתי לו לינק. טוב, אז בואו נפתח אותו מהקבצים. בואו נחפש אותו. רגע, דקה, ייקח לי. כן. ואיפה שמתי? עכשיו צריך להיזכר איפה שמתי אותו. לדעתי אני שמתי אותו פה אצלכם. הנה, יש לי פה. אבל איזה אני רציתי? זה ראש, זה... הנה, יש פה. בואו נפתח עכשיו. אז רק אני רוצה לעבור איתכם שאתם פה יודעים. אתם יודעים מה? בואו נלך, יש לי רק על ראש. זה צ'סטיטלה, זה גלבה. אז בואו נראה אם פה אנחנו יודעים את הכל. למשל זה, מה דעתכם? מספר אחד. רוט. רוט, נכון.
וזה, את רואה? לא אומרת שלא, זה נראה שהוא מוציא לשון. טעות. כן, הוא מוציא לשון, אבל אני חושבת זה רוט. לא. לא, צודקת. את יודעת מה, את צודקת. אז זה לא אמרתי לכם. אני אוסיף אז שמה. אני אוסיף לכם. מה שחסר אני אוסיף. זה תמיד חסר לי. יזיק זה לשון. כן, מה זה 6? על מה הוא מצביע שם? 6, על השיניים או על ה... זה רוט, כן? 9, רגע בוא נראה, פסנתר. ארוחה, זה אני חושבת, זה וולסי, יכול להיות 3, לא, מצח זה בטח, לא? יכול להיות זה מצח, אוקיי, אז לוב, מצח זה לוב, אז אני אחר כך אכתוב לכם, אני אעשה לכם שקופית, שיהיו לכם את כל המילים, אבל איך אני אעשה את זה שזה, טוב אני אחשוב על משהו, והנה 5 זה, מה זה? 5, אתם רואים? זה גבה, רובי. ברוד, עדנה, ברוד, ענה, 7 זה וולסי, наверное, волосы, נכון, זה волосы, עכשיו это что? 12. גלאס, молодец, בואו проверим глаз. 11, אבל מה זה 11? אני לא יודעת, למה הכוונה? מה הם מראים פה? אולי זה... כבר היה לנו. אולי זה כל הראש. אולי 11, לא. לא, גלבה זה 5 מילים. טוב, אז זה גם אני לא יודעת. אבל יש לי פתרונות, אני אסתכל. אני לא יודעת מה זה פה כל הדברים. זה פדברודק זה סנטר. פדברודק. אני לא בטוחה שזה כזה חשוב. ואף. 8 זה אף. 3 אותיות, אתם רואים? בואו רגע נראה את הפתרון. בואו נראה, מה שלא ידענו, 11, ליצו, זה כן כתבנו, ליצו פנים, כן, גלס, פדברודק, יש גלבה, 7 זה גלבה, חשבתי שזה בולסי, 7 זה גלבה, 8 את הנוס, מה עוד לא ידענו? 6, הנה הוא מראה פה זוב, שן זה זוב, אז גם את זה. טוב, אני אעשה לכם איכשהו עם התשבץ הזה, אני אעשה לכם שיהיו לכם את כל המילים, ואשלח לכם. זה לא בדיוק מתאים למה שיש לי. אוקיי, אז את זה סיימנו. ועכשיו אני רוצה שנעבור, מה זה? שאנחנו נשמע את האודיו הזה. נראה ונפתח רק... Урок 1.3, задание 1. אוקיי, בואו נפתח את הספר. זה היה באמת 16? כן, 16. אנחנו לא שמענו את הדיאלוג הזה, אז אנחנו עכשיו נשמע אותו, זה לא יהיה לכם קשה בכלל, אני מניחה. אז אתם יכולים גם לעבור על מה שהם אומרים, וגם לנסות להקשיב, בסדר? Извините, пожалуйста, где... פה. Извините. Здравствуйте. Извините. А где здесь... Извините. Да, Где здесь метро? вот оно, слева. Спасибо. אוקיי, היה ברור או שלא כל כך מה קרה?
לא כל כך בלגן. בגלל שזה כתוב, אז אפשר לעקוב. נו, תספר לנו מה קרה. אני מניח שהוא מחפש את המטרו והוא לא יודע איפה זה, ואז שואל ומראים לו. כן, הנה. ואף אחד לא מתייחס, שמתם לב? ככה זה אצלם. לא מתייחסים יותר מדי. אוקיי, וגם את אבות הנו, כן? אנחנו כבר יודעים, סלבה ספרבה, זה בעצם, בשביל זה אנחנו רצינו שנדבר פה, אבל אמרתי לכם את כל זה, טוב. אבל את זה רציתי שאנחנו נסתכל פה. אז יש לנו ככה, קודם נסביר לכם מה זה סלבה. סלבה זה משמאל, ספרבה זה מימין, בסדר? צנטרה זה באמצע, בסדר? אבל רציתי שנסתכל על זה לפי הספר השני. בואו נראה, אני אולי שמתי לינק. סלבה, כן. כי שמה זה נראה לי יותר טוב. לא, זה כבר היה, לא, הנה זה. אז הנה, יש לנו פה תמונה. קודם כל, בואו ננסה לקרוא פה. גדיה זה גם כן, זה שאלה איפה, כן? איפה זה גדיה. כן? אנחנו כבר יודעים שאלה עתקודה, מאיפה או מהיכן, וגדיה זה איפה. בסדר? דומה, אבל לא לגמרי. אז יש לנו ככה. Где супермаркет? Вот он. בסדר? Где карта? Где карта? Вот она. Где метро? Вот оно. נכון? זה אנחנו כבר מכירים. עכשיו אני שואלת אתכם. כן. הנה, יש לנו פה את המפה, זה גם אצלכם זה שמאל, או שזה רק אצלי זה שמאל? על מה את שואלת? כן, רואים את העכבר בשמאל. פה זה שמאל, כן? אוקיי. כן, אז אני פה לבה, למרות שזה לא נכון. אני אכתוב לבה ופרבה, זה ככה בשבילנו שאנחנו פשוט נדע את זה. אז אני שואלת אתכם, скажите, пожалуйста, где супермаркет, слева или справа? Слева. Супермаркет слева, да? Скажите, пожалуйста, Тамар, где банк? Слева или справа? Банк справа. Справа. А где метро? כן? צנטרה? בצנטרה. זה צנט, והמטרו находится в центре. נמצא במרכז. בצנטרה זה במרכז, בסדר? אז עכשיו, חן, אתה תשאל את תמר, איפה נמצא למשל קינותיאטר? где кинотеатр? קינותיאטר סלבה. סלבה. עכשיו תמר תשאלי אתכם, где находится университет? חן, גדי, אוניברסיטת. Университет. Где университет? ספרבה. Университет справа. Вот он справа, אנחנו נוסיף את זה. Вот он справа. בסדר? בוא תגיד את זה. Вот он.
וואט און ספראבה. יפה. עכשיו את- חן, אתה רגע, אני לא בטוחה שאני לגמרי מבינה את ווט. תשוות, זה הנה, את זוכרת אוקיי. где кофе или чай, פוט, צ'אי. כן, אוקיי, כן, עכשיו נזכר? אז זה כן. אותו אחד, אותו ווט, בסדר? כן. עכשיו לא יודעת של מי זה תור, תמר, בואי תשאלי. אני שואל. אתה שואל. אז כן, בואי תשאל את תמר מה שבא לך. ותמר, את עונה, ואז את אומרת ווט און, ווט ענה, ווט אנוס, אוקיי. ברבה, סלבה, צנטרה, בסדר? תמר, גדיה הוטל? אתם, הוטל. דיון אתה אסתם. בודק גם את היכולות איתור שלי. אוקיי. אבל גדיה אתם. ווט, הנה, בודק. ווט און סלבה. סלבה, מלודיית. עכשיו תמר, את תשאלי אתכן אותו דבר? חן, גדי טואלט. גדיה טואלט. וואט און סלבה. יפה מאוד. טוב, נראה לי שקלטתם. הנה, יש לכם פה את הכל. זה כבר עשינו, זה עשינו, זה גם עשינו. תראו, שני ספרים אנחנו ממש התקדמנו בהם. אוקיי, אז מה רציתי שאנחנו נדבר עוד? כן, את זה עשינו. רגע, אני פתחתי את זה, כן. אוקיי, בסדר. אז עכשיו, זה מה זה החלק הקשה. אז בואו נעשה, זה אתם כבר עשיתם. גם יש לנו עוד שיר לקרוא. רגע, שכחתי מזה, עוד לפני החלק הקשה. יש לנו שיר. אני אגיד לכם, יש לנו פה שיר. רגע, זה לא המצגת הזאת, זה פה. זה השיר, בהמשך של חלקי גוף, יש שיר אחד מאוד חמוד של משורר רוסי, שקראו לו סמואל מרשק, כמו שאתם מנחשים, הוא היה יהודי לפי השם שלו. לא רק זה, הוא מפורסם ברוסיה כסופר ילדים מאוד ידוע, כולנו גדלנו על שירים שלו ואנחנו יודעים אותם בעל פה ואוהבים, אבל הוא הפך להיות, הוא היה סופר ילדים והיה לו גם מול שמוציא, זה לא פרטי שלו, כן? זה היה של מהפכה של השלטונות, אבל לא היה לו, הוא היה מוציא ספרים והיה עורך אותם, והוא גם ידע אנגלית, בין הבודדים באותה תקופה שידעו בכלל שפות, כן? אז הוא ידע אנגלית ממש טוב, ככה שהוא תרגם לנו ספרים של שירים של בלייק וויטמן, וגם שירים של משוררים אנגלים של שירי ילדים, אז גם בזכותו הכרנו את השירים של ילדים. בקיצור, מאוד אהבנו אותו, אבל לא כולם ידעו שבעצם הוא הפך להיות משורר ילדים, בגלל שהוא לא יכול היה להתפתח כמשורר, ובמיוחד כמשורר עברי, כי הוא גם ידע עברית, הוא למד בכולל וזה, הוא ממש ידע עברית, והתחיל את דרכו בתור משורר שכותב בעברית. והוא אפילו הוציא או ספר או משהו בעיתון, יצאו הספרים שלו,
אבל כשהתחילה המהפכה הוא מהר מאוד הלך לכל החנויות וקנה את הספרים שלו ושרף אותם כדי שאף אחד לא ידע שהוא כזה, ואי אפשר היה להתפתח שם בתור מישהו עצמאי. אז הוא היה מתרגם, משורר, גם יש לו שירים רציניים למבוגרים מעט, וגם כל מה שקשור לספרות, אישיות ממש זה. אבל אנחנו רק ניקח את הספר של ניקח את השיר שלו הכתב, שמדבר על חלקי גוף, יותר נכון על מה יש לנו בראש. אז אני אקרא לכם, ואחר כך ננסה לקרוא ביחד. מה יש לנו פה חדש? בואי נראה. גלבה אנחנו יודעים, גלזה אנחנו יודעים, רק יש לנו פה עדנה זה אחת בנקבה, עדנה. אז המספרים ברוסית עד נדמה לי 1, 2, 1 глаз, 2 глаз, 3 глаза. 1 ו2 זה מתנהג כמו שם תואר, אז יש זכר ויש נקבה. אז עדנה, גלבה זה בנקבה, וזה בעצם, טוב, אז אני קוראת לכם, בואו תקשיב. במילה נוספת, דנה, ניתנה, דנה שמישהו נתן לנו, דווי, מכירים את המילה הזאת? דווי, זה בא מפה על דווי, דת, לתת. אז עדנה, דנה, נמגלבה. ניתן לנו ראש אחד, פשוט פה זה בנקבה, כי גלבה זה נקבה. עדנה, דנה, נם לנו גלבה. הגלזה, 2, і ухо 2. І 2 візка, візок זה רכה, 2 візка, і 2 ноги, і 2 руки. יש לזה גם המשך, אבל עד פה. зато один и нос, и рот. зато, לעומת זאת, один и נוס, и рот. было бы наоборот, ואם היה להפך, одна нога, одна рука, 2 рта и 2 языка, мы только бы знали, что ели да болтали. שאם היה לנו להפך, רק יד אחד, רק רגל אחד, אבל שני פיות ושני לישונות, אז רק היינו אוכלים ומקשקשים. אבל מזה אני לא מבקשת מכם, עד פה. רק את זה אני רוצה. одна дана нам голова, а глаза 2, и ухо 2, и 2 виска, и 2 ноги, и 2 руки. зато один и нос, и рот. עד פה. בסדר? זה ברור? תמר, את הבנת? כן. נו, ומי יכול לקרוא עכשיו? אתם יודעים מה? בואו נתמקד בשיעורי בית, ואחר כך אם יישאר לנו זמן אז נקרא את זה. אוקיי, אז בואו נפתח מה אני רציתי שאנחנו נעשה בשיעורי בית. אז קודם כל יהיה לכם את התשבץ, אני אסדר אותו ואני אשלח, ככה שיהיה לכם אפשרי לעשות אותו. עכשיו, פה אתם, זה בתטרד, סטרניצה 14, זה? סטרניצה 14, כן.
זה 14, ופרז'ניה 3. האמת שיש לכם רק את זה לעשות. בסדר? מה שעשינו בזה, מה שעשינו, אז אין הרבה. ויש לי כמה דברים שאני, ולקרוא את השיר, תכף נקרא אותו. רק אני אעביר את זה, זה לא צריך. זה. עכשיו תראו, יש לי פה, אני עוד לא הקלטתי. אולי זה כן. תכף. אני אסביר לכם דקה. אז קודם זה שיעורי בית. עכשיו, יש לי פה משהו שרציתי שתקראו, אני אשלח לכם. זה משהו שאפשר לקרוא, ויש לכם פה בצד אפילו, אם לא מבינים, יש כמה מילים שמתרגמים, אבל רק את זה אני רציתי, לא את זה, זה לא צריך. כי פה יש עוד פעלים שלמד. זה עוד לא למדנו. אז הנה, יש לכם ככה, יש 2. יש את הטקסט מספר 1, ויש טקסט מספר 3. זה מספר 3? לא כתוב פה. כן. אז, אבל זה אופציה. רק אם אתם רוצים, אחרי שעשיתם הכל, לא כתבתי שזה מספר 1 ומספר 3, תכף אני אכתוב. זה שפה, אפילו זה לא, כתבתי את זה שזה לא אופציה. טקסט. נומר 1 y נומר 3. האמת שלא רציתי שזה יהיה אופציה. אז, אבל מה שאתם מחליטים. יש לי עוד פה משהו, אבל טקסט 1 היא טקסט 3. תנסו, זה טוב שתקראו. אין לכם יותר מדי שיעורים, בסדר? זה המשך ל3. אני אשלח לכם את כל הדפים והכל. בסדר? יש לנו עוד כמה דקות? אוקיי, אז עכשיו אפשר לקרוא את השיר. אוקיי, אז עוד פעם אני מקריאה, בסדר? Одна дана нам голова, а глаза 2, и ухо 2. עד פה. בואי תמר, תתחילי את. Одна дана нам голова, а глаза 2, и ухо 2. молодец. И 2 виска, פה לא עשיתי תמונה, и 2 ноги, и 2 руки. בבקשה, חן. И 2 виска, и 2 ноги, и 2 руки. יפה מאוד. זה, אתה שם לב שנגע ורוקה זה נקבה. ברבים זה גם משתנה כמו שם תואר. אז 2 נגי ו2 רוקי. אם זה היה ברבים בזכר, אז זה היה כמו 2, הגלזה 2. זה בגלל זה משתנה פה, בסדר? רק שתדע, לא צריך לזכור את זה. ובסוף, zato 1 y nос y rot. בואי תמר, תגידי. Зато 1 y nос y rot. מה זה zato? זוכרת?
לא. זאתו, לעומת זאת, בניגוד, וגם יש פה הגלזה, כי פה זה לא גלזה, זה גלזה, טוב עזבי את זה, פה זה הדגש, זה הגלזה דבה, זה פשוט הגלזה, בגלל שיש פה הטיה. טוב, אז פחות או יותר זה, עד פה. אז היום יש לנו ככה, יש לכם מילים חדשות בחלקי גוף, ראש במיוחד, ויש לכם ספרבה, סלבה, צנטרה, תרגיל, ולקרוא שתי טקסטים קצרים. אפשר לנסות לקרוא עכשיו, יש לי קצת זמן. אני אשלח לכם ככה שיהיה לכם מסודר. או שאת כל זה, אז אולי אני אסמן את זה. בואו רגע אני אסמן את זה. אז את זה מספר 1, ואת זה מספר 3 נגיד שהוא מספר 3. הוא יחסית ארוך. אז בואו אנחנו נתחיל בראשון. זה טקסט שמתרגל נומינטיב. אתם זוכרים מה זה נומינטיב? קייס נומינטיב? זה מילה שהיא כאילו האינפיניטיב של מילה. לפני שהיא הולכת להיות הטיות שלה, שהיא עומדת בכל מיני מקומות במשפט, אז איך המילה הזאת לפני שהיא הולכת להשתנות, בלי שינוי. זה הנושא. מה? זה הנושא של משפט. כן, הנושא, אבל יכול להיות נושא שהוא... יכול להיות שאתה צודק שבדרך כלל הוא בהטיה, בנומינטיב. טוב, בואי ננסה לקרוא מה ההתחלה, יש לנו 5 דקות. בואו וכן תתחיל אתה. מה הכותרת? רוסקיה סלבה. כן, הכל ברור פה? סלבה, הנה יש לכם פה סלובה, זה מילה, סלבה אתם רואים זה כמו גלזה, זה ברבים, גלז, גלזה, סלובה, מילים ברוסית? כן, נכון, מילים ברוסית. בואו ננסה לקרוא, תקרא. אירופורט, פספורט, טקסי, בנק, קפה, קופה. עכשיו תמר, שימו לב על הדגשים. נכון, המילים דומות, אבל הדגש יכול להיות במקום אחר. זה לא קרוני כל כך, כולם יבינו, אבל ידעו שאתם לא מוצא רוסי. ידעו בכל מקרה. כן, אוקיי, תמר. סנדוויץ'. כן. קומפיוטר. כן. טלפון. יפה. נו, הלאה. יא. פונימאיו. רוסקיה סלבה. כל הכבוד. בבקשה, חן, עכשיו אתה. טלוויזור. כן. סלשו. סלישו, אתה רואה? סלישי זה לשמוע, to hear, כן? בבקשה. פנימיו זה להבין, כן? הבנתם? יש כמה מילים חדשות. אני אוסיף לכם פה. אוקיי, סלישו, בבקשה, הלאה. פרבלמה.
כן, אה, קונסטיטוציה, יפה, הלאה, אה, רבולוציה, יפה, דמוקרטיה, כן, קונפליקט. מצטיין. אז זה הטקסט הראשון, והטקסט השלישי הוא קצת יותר קשה. יש לכם פה את המילה שאתם לא מכירים? לא, אתם תסתדרו, זה לא... מה שחסר זה יש תרגום.